שלום וברכה, מסכת בבא מציע, דף צדיק א', אנחנו מתחילים בדף צדיק עמוד ב', שורה חמישית מלמטה, איתמר, פתיחה למחלוקת המוראים. חסמה בקול, מסביר רש"י, שבשעת אדישה, כשהייתה הבהמה שוחה כדי לאכול, היה האדם גוער בה, ומחמת קולו היא לא הייתה אוכלת. זאת אומרת שהוא חסם אותה על ידי הקול שלו. מקרה שני, והנהיגה בקול, שאדם השתמש בקולו כדי להנהיג כלאיים, שור וחמור יחדיו. והוא משתמש בקולו בלבד, ואינו משתמש במרדע לצורך כך. המרדע זה מלמד הבקר, וזה מות שקצה הוא מחודד, ובאמצעותו היו מזרזים את הבהמות. רבי יוחנן אמר שהאדם חייב, וריש לקיש אמר שהאדם פטור, ומבאר את הגמרא את המחלוקת. רבי יוחנן אמר שהאדם חייב, מפני שהכמעט פיו הב מעשה ולכן חסימת הבהמה באופן הזה, או הנהגת הכלאיים באופן הזה, זה נחשב שהוא עבר עליו שיש בו מעשה, וממילא לוקים עליו. ריש לקיש לעומת זאת אמר שהוא יהיה פטור, מפני שכאלה לא הווה מעשה. כאשר אדם משמיע קול, זה לא נחשב לעשיית מעשה בפועל, וממילא חסימת הפרה והנהגת הכלאיים באופן הזה, זה לאו שאין בו מעשה, ולאו שאין בו מעשה, אין לוקים עליו. והקשר רבי יוחנן לריש לקיש, הפכנו דף מהמשנה במסכת תמורה שאומרת, ורש"י מביא את תחילת המשנה. הכל ממירין אחד האנשים ואחד הנשים, והכוונה שאדם שיש בבעלותו בהמה הקדושה בקדושת קורבן, יכול להמיר את הקדושה על ידי שידפיס אותה בבהמה אחרת. וממשיכה המשנה ואומרת, לא שאדם רשאי להמיר לכתחילה, אלא שאם המיר בדיעבד, אז מומר, יש כוח במה שהוא עשה. כדי להדפיס קדושה בבהמה השנייה, אם כי גם הבהמה הראשונה נשארת קדושה. וסופג הממיר את הארבעים, מפני שהוא עבר, על הלאו שכתוב בתורה לא יחליפנו. עד לכאן לשון המשנה, ולענייננו, מקשה רבי יוחנן הנרש לקיש, הרי המראה זה דיבור בעלמא, ואמרה המשנה שהוא סופג את הארבעים, דהיינו לוקה. אז מכאן הוכחה כשיטת רבי יוחנן, שהכמעט שפתיים שאדם מגיד בשפתיו נחשב כמעשה. אמר לי, עונה לורש לקיש, המני, המשנה שהבאת כשיטת מי? כשיטת רבי יהודה, היא דאמר, שלאו שאין בו מעשה, לוקים עליו. הוא ומבאר רש"י, שהמקור לשיטת רבי יהודה, שבכמה מקומות מצטטים בשמו, שהפסוק לא תותירו ממנו עד בוקר, והנותר ממנו עד בוקר באש תשרופו, אמר רבי יהודה, שבה כתוב, ליתן עשה אחר לא תעשה, לומר שאין לו עליו, מפני שזה לאו הניתק לעשה. ומזה ניתן לדייק, כשרבי יהודה סובר, שאם עליו לא היה ניתק לעשה, אז מי שמותיר ממנו כן היה לוקה. ואף על גב, שמעשה של להותיר בשר, זה דבר שאין בו מעשה. מה קשה על תשובתו של ריש להקיש, וממצית מוקמת לה כרבי יהודה? ואם אתה יכול להעמיד את המשנה במסכת מורה שהיא כשיטת רבי יהודה? ורק תני רישה, והרי כתוב בתחילת אותה משנה, הכל ממרין אחד האנשים ואחד הנשים, ושאלנו על כך, המילה הכל אימי, מה היא באה לרבות, והתשובה על כך הייתה, להטוי יורש. זה בא לרבות, אדם שירש מאביו בהמת קורבן, שאם הוא המיר אותה בבהמה אחרת לאחר מיטת אביו, חלה ההמרה. והדין הזה הוא דלא, הוא לא תואם כרבי יהודה. דהי המשנה הייתה כרבי יהודה, האמר רבי יהודה, שיורש אינו ממיר, בהמה שהוא ירש מאביו, ואם המיר, אז גם בדיעבד אין הבהמה מומרת. וכן הוא אמר שיורש אינו סומך לא חל דין סמיכת הבעלים על בהמה שהוא ירש מאביו. אז לא ייתכן שהמשנה ממנה דייקנו שהכל זה בא לרבות יורש, היא כשיטת רבי יהודה. מתרצת הגמרא שריש לקיש יסביר שהי תנא של המשנה סבר לה כבתי דרבי יהודה בחדה, שהוא סובר כדעת רבי יהודה בנושא של שאין בו מעשה לוקים עליו. ופל יגלה בחדה, והוא חולק עליו בנושא אחד, שהתנא של המשנה סובר הכל כולל יורש, ורבי יהודה לעומת זאת סבר שיורש אינו ממיר. וממשיכה הגמרא ומבארת שמלבד איסור לא תחסום, יש גם חיוב ממוני שנוצר בעקבות החסימה, תנורבנן ששנו רבותינו בברייתא. החוסם את הפרה ודש בה, הוא גם לוקה וגם משלם. ושיראו חכמים שאכילה יומית של בהמה שדשה, זה כמות של ארבעה קבין לפרה ושלושה קבין לחמור. עד לכאן לשון הברייתא, ומקשה הגמרא על הברייתא, והאינו לוקה ומת ואינו לוקה ומשלם. הרי עונש מלקות ועונש תשלומים נחשבים כשתי רשעויות נפרדות, וכתוב בפסוק שמקים כדי רשעתו. רשעתו בלשון יחיד, שרק משום רשעה אחת אתה מחייבו, ולא משום שתי רשעויות. אז כיצד אמרה הברייתא שהוא גם לוקה וגם משלם? מביא על כך הגמרא שלושה תירוצים. תירוץ ראשון, אמר אביי, המאני, הברייתא הזו כשיטת מי? כשיטת רבי מאיר היא, דאמר, לוקה ומשלם. שרבי מאיר אומר במסכת מכות, שאם באו שני אנשים ואמרו, מעידים אנו על איש פלוני שחייב לחברו 200 זוז, אם הם נמצאו זוממים, הם גם לוקים וגם משלמים. תירוץ שני, רבא אמר, אתנן אסרת תורה, ואפילו אם מדובר על אחד כזה שבעל אמו. ואף על גב שאם אימא שלו הזונה תבוא לפנינו בדין ותתבע אותו, תן לי את אתנני שהתחייבת לתת לי, אנחנו לא מחייבים אותו לשלם, שהרי קים לבדרה במיני. בביאת זנות על אימו הוא יתחייב בעונש מיתה ובנוסף לכך גם חיוב כספי, ומעמידים אותו בעונש החמור יותר, שזה עונש המיתה. ועדיין, אם הוא ייתן לה תלה את כתשלום אתנן, חל עליו דין אתנן והוא יהיה אסור לקורבן. שהרי התורה נקטה את המילה אתנן בסתמה, ולא משנה אם הוא בעל אמו או בעל פנויה. מה שאומר, שאפילו במקום שהוא התחייב מיתה, עדיין מוטל עליו חיוב התשלומין, אלא שאין כוח ביד בית הדין לעונשו בשני עונשים. אבל מצד דין שמיים הוא לא יצא עד שישלם את חובו. והוכחה לדבר, כי אם לא היה מוטל עליו חוב התשלומין, אז כאשר הוא נותן לה את התלה כאתנן, זה רק מתנה בעלמא. ולא היה סיבה שזה ייאסר לקורבן. אז כך גם ביחס לחוסם הפרה, שמוטל עליו חיוב תשלומים, אלא שאין כוח ביד בית הדין לעונשו בשתי עונשים, וכיוון שחל עליו חיוב התשלומים, אז הוא לא יוצא ידי חובתו עד שישלם. אפשרות נוספת שהדבר יבוא לידי ביטוי, שאם בעל הבהמה יתפוס ממנו את תשלום המזונות היומי, לא יוציאו אותו ממנו. תירוץ שלישי, רב פאפא אמר, שמשעת משיכה היא חייב לה במזונותיה, שכבר משעה שהוא משך את הפרה, הוא התחייב בתשלום המזונות הימי, אבל הוא מיל כלו כי עד שעת החסימה. חיוב המלכות בגין לא תחסום, לא חל עד השעה שהוא מתחיל את הדישה כאשר הפרה חסומה. כך שבעצם, אין כאן שני חיובים שבאים כאחד, שהרי משעת משיכת הבהמה, הוא התחייב בתשלום המזונות. ורק לאחר מכן, בעת החסימה, הוא התחייב על הלאו שלא תחסום. וממשיכה הגמרא ומביאה שתי ממות נוספות של רב פפא. ממו הראשונה, אמר רב פפא, הני מילי באו מיני דבי רב פפא בר אבא, את שתי השאלות הבאות שאלו ממני אנשי ביתו של רב פפא בר אבא, ופשתילהו לאיסורה. ועל שני הדברים עניתי להם שהדבר אסור, כאשר חדה כהלכתא וחדה דלב כהלכתא. אחד מהדברים אסרתי כי כך יהלכה. ואחד מהדברים אסרתי, למרות שזו לא זו ההלכה, אלא החמרתי עליהם. הוא מפרט רב פאפא את הדברים. שאלה ראשונה, באו מיני, שאלו ממני, מהו ללוש את העיסה בחלב? ופשתי לאו, ועניתי להם לאיסורה, וזה כהילכתא, כשורת ההלכה. דתניא, שהרי אומרת הברייתא במסכת פסחים, אין לשים את העיסה בחלב, ואם לש, אז כל הפת כולה אסורה, ואפילו לאוכלה במלח ולא עם בשר, והסיבה, מפני הרגל עבירה. שלא יאכל בשר עימה. ובסוגריים נאמר שהכוונה שלא היה ללחם צורה מיוחדת. כי כאשר יש צורה מיוחדת כגון בורקס גבינה, ניכר על פי צורת הבורקס שזה בורקס חלבי. סגור סוגריים. כיוצא בו אומרת הברייתא, אין תשין. דהיינו, לא תחים את התנור בעלייה. שזו רקמת השומן שנמצאת בזנבם של הכבשים. והשומן הזה אמנם אסור באכילה, אבל דינו כבשר. ולכן פת שתיאפה בתנור הזה לאחר מכן תהיה פת בשרית, ואם תש את התנור, אז כל הפת שתיאפה בתנור הזה כולה תהיה אסורה להאכל, ואפילו בפני עצמה, עד שיסיק את התנור, ועל ידי כך, יישרף השומן שבתוכו. עד לכאן השאלה הראשונה שנשאל רב פאפא. ואידך, והשאלה השנייה שבאו מיניי ששאלו ממני, מהו להכניס מין ושאינו מינו לדיר? האם מותר להכניס שני בהמות ממינים שונים, כאשר אחד מהם זכר והשנייה נקבה, לדיר אחד? הוא מבייר רש"י את צדדי השאלה. האם זה נחשב שהוא מרביע כליים וזה אסור, או שזה לא נחשב מרביע כליים, עד שהאדם יאחז בעצמו את האיבר של הזכר ויכניס אותו לנקבה? הוא מספר הפאפה, ופשטילה ולעיסורה, ועניתי להם שהדבר אסור, למרות שזה דלאו כהלכתה, לא כשורת ההלכה. שהרי דאמר שמואל, ובמנעפים דהיינו, שמעידים עליהם העדים לכיוון מיתה או מלקות. אז מספיק שיעידו העדים עד שיראו כדרך המנעפים. שמספיק שהם יראו שהם שכבו זה על זה כדרך המנעפים, והם צריכים העדים להעיד שהם ראו את מעשה הביאה בעצמו, מה שמכונה כמכחול בשפופרת, שהשפופרת היא כלי או חלק מכלי שצורתו גלילית כמין קנה חלול, והמכחול הוא קיסם או כנף שמכניסים בשפופרת החלולה. שבתוכה נמצא הכחול, ומוצאין מן הכחול באמצעות המכחול, ומעביר על העין. ובכלאיים, לעומת זאת, כאשר עדים מעידים על אדם שהרביע כלאיים, הם לא מחייבים אותו עד שהם מעידים שיכניס כמכחול בשפופרת. הרי שרב פאפא החמיר עליהם יותר מכפי שורת הדין. ועל דברי שמואל, מיטיב מקשה רבח דבוי ברמי, שאומר את הברייתא. אילו נאמר בפסוק, בהמתך לא תרביע, ולא היה פסוק ממשיך ואומר כלאיים, אז הייתי אומר שכוונת התורה שלא יאחוז אדם הבהמה בשעה שעולה עליה זכר. ואפילו כאשר לא מדובר על כלאיים אלא על מין במינו. תלמוד לומר, מזה שהמשיכה התורה ואמרה כלאיים, לומדים שאיסור האחיזה בתורה מתייחס רק במקרה שיש בדבר איסור כלאיים. עד לכאן ציטוט הברייתא ומדייק רווח דבוי, לאו מכלל, האם לא משמע מלשון הברייתא דכלאיים אחיזה נמי לו. שאפילו אחיזת הבהמה בשעה שעולה עליה הזכר אסורה, ולא כפי שאמר שמואל, שאדם עוסק במעשה הארבעה עצמו, שהכניס כמכחול בשפופרת. מתרצת הגמרא, מהי הכוונה במשנה אחיזה, הכוונה להכנסה. וזה תואם לדברי שמואל, והמה עיקר היא לאחיזה, ומדוע נקטה המשנה לשון של אחיזה? מפני שזו לישנא מעליה, לשון מעולה, דהיינו לשון נקייה. ועוד באותו עניין, אמר רב יהודה, מין במינו מותר להכניס כמכחול בשפופרת, ואפילו משום פריצות הליקה, ואין בדבר אפילו חשש לפריצות, ולא חוששים שמא יבוא המרביע לידי הרהור אסור. כפי שאומרת הגמרא במסכת עבודה זרה, שאסור להסתכל בחמור ובחמורה, ובחזיר ובחזירה, בשעה שאין מזדווגין ונזקקים זה עם זה, משום שהדבר יכול לגרום להרהורים אסורים. מה היא תמה, ומה הסיבה שהדבר מותר? מפני שבעביד די תריד. כי העוסק בארבעת מין במינו מרוכז בעבודתו, ולכן אין לו פנאי לערער ערעורים אסורים. מה שאין כן, הגמרא במסכת עבודה זרה אסרה להסתכל על חמור וחמורה, חזיר וחזירה, בשעה שהן מזדווגין זה עם זה, ששם מדובר שהוא מסתכל על בעלי חיים שאינם שלו, ולכן הוא אינו צריך לסייע בדבר, כך שהוא לא טרוד בדבר מבחינה מקצועית, וזה יכול לגרום לו לא לערער ערעורים אסורים. מייטיב מקשה רב אח דבוי ברמי על דברי רב יהודה. הפכנו דף, שאומר את הברייתא שהזכרנו לפניכם. אילו נאמר בפסוק בהמתך לא תרבייה, בלי המשך הפסוק את המילה כליים, אז הייתי אומר שבאה התורה לומר שלא יחוז אדם את הבהמה כדי שיעלה עליה זכר, אפילו אם אין בדבר איסור כליים. תלמוד לומר כליים, מזה שהוסיפה התורה ואמרה כליים, משמע שרק בכליים הוא דאסור לעשות את זה. המין במינו שערי הדבר מותר. עד לכאן לשון הברייתא, הוא מדייק רווח דבוי, מזה שהברייתא אמרה, לא יאחוז אדם את הבהמה, משמע שבכליים אסור לאחוז, אבל בהמה רגילה מותר לאחוז. אז אם כך, ומין במינו, למרות שזה לא כליים, נמי. גם אז, אחיזה אין, אכן היא מותרת, אבל הכנסה כמכחול בשפורפרת לא מותרת. וקשה על רב יהודה שאמר, שמין במינו מותר להכניס כמכחול בשפורפרת ואפילו משום פריצות הליקה. ומתרץ את הגמרא, כי אין שתרצה קודם. מהי הכוונה במשנה לשון אחיזה? הכוונה להכנסה כמכחול בשפורפרת והמה העיקר היא לאחיזה? אז מדוע נקטה המשנה לשון של אחיזה? מפני שהאחיזה זה לישנה מעליה, לשון מעולה, דהיינו, לשון נקייה. ועוד באותו עניין, אמר רב ראשי, המילתא את הדבר הבא באו מני שאלו ממני דבי רב נחמיה ריש גלותא. אנשי ביתו של רב נחמיה ראש הגולן. מהו להכניס מין ומינו, זכר ונקבה מאותו המין, ושאינו מינו, ונקבה נוספת שאינה מאותו מין, לדיר אחד? האם כיוון דאיקא מיניה, אז בתר מיני גריר? האם כיוון שיש לזכר נקבה מאותו המין, אז הוא ייגרר אחריה, ואין חשש שהוא ירביע כלאיים את שאינה מינו? או דילמה, או אולי, אפילו הכי לא. אפילו באופן הזה, הדבר לא יהיה מותר. ומספר אבאשי, אופשתי לעולי איסורה, והחמרתי עליהם שהדבר אסור, דלא כהלכתה, למרות שלא כך שורת ההלכה, והסיבה שהחמרתי עליהם, משום פריצותא דעבדי. כי ידעתי שהעבדים הכנעניים של ראש הגולן, הם פרוצים בשמירת המצוות, ואם אני אתיר להם, הם ינצלו את הדבר כדי להרביע כלאיים. ואומרת המשנה. אם הפועל היה עושה את המלאכה בידיו, אבל לא ברגליו, או שהיה עושה את המלאכה ברגליו, אבל לא בידיו, ואפילו אם הוא היה עושה את המלאכה בכתפו, הרי זה אוכל ממנה. רבי יוסף ברבי יהודה חולק ואומר, שאין הפועל אוכל מהמלאכה, עד שיעשה בידיו וברגליו. ומבאר המאירי במקום, היה עושה בידיו ולא ברגליו, כגון הקוצר והבוצר, או שהיה עושה ברגליו ולא בידיו, זה כגון אדם הדש ברגליו והדורך. ומה שאמרה המשנה היה עושה אפילו על כתפו, כגון ששכרו לכתף ולהוליך ענביו לגת. שלדעת הנקמה, הרי זה אוכל מדאורייתא. ורבי יוסי חולק ואומר, שהוא לא אוכל עד שיעשה בידיו וברגליו, כפי שהשור שיכול לאכול ממה שהוא דש, עושה את המלאכה בידיו וברגליו. הוא ומבאר את הגמרא, מהי טעמה של תנקמה, שנאמר, כי תבוא בכרם רעך, ולא ציינה התורה מה המלאכה שעושה הפועל. אז מזה למד תנא קמא, בכל מאי דאביד. כל מלאכה שעושה הפועל, מזכה אותו, באכילת הפירות, תוך כדי המלאכה. ציטוט מהמשנה, רבי יוסף ורבי יהודה אומר, עד שיעשה בידיו וברגליו. ושואלת הגמרא, מה מהי טעמה? מה המקור לדבריו דרבי יוסף ורבי יהודה? עונה הגמרא, קישור. היות שלמדנו בדף פ"ט, שנקטה התורה את המילה שור באופן ספציפי, כדי שנקיש את החוסם, דהיינו את האדם, לנחסם, שזה השור, אז לומדים באופן הבא. מה שור עד שיעשה בידיו וברגליו? אף פועל יכול לאכול מהתוצרת רק עד שיעשה את המלאכה בידיו וברגליו. ולאור ההסבר הזה, ביי, הקשה רבא ברב הונא, אדם שדש את התבואה באבזים ותרנגולים, שאין להם ידיים להישען עליהם, וכל משענותם זה על רגליהם. אז לרבי יוסף ברבי יהודה, מהו הדין במקרה הזה? האם בכל כוחו באינן והאיכה? האם אנחנו משווים את האווזים והתרנגולים לשור, שכפי שהשור עושה את המלאכה בכל כוחו, ואסור לחסום אותו מלאכול, אז כך גם האווזים והתרנגולים עושים את מלאכת אדישה בכל כוחה, וממילא האיסור בל תחסום שייך גם כלפיהם? או דילמה או אולי, ההשוואה לשור שבידיו וברגליו באינן. צריך שמלאכת אדישה תתבצע בידיים ורגליים כשור והליקה. והרי זה לא מתקיים אצל הרווזים ותרנגולים. שלא עושים מלאכה עם הידיים שלהם. ונשארת הגמרא בתיקו, תעמוד השאלה ללא הכרעה. וממשיכה הגמרא ומביאה דין נוסף בעניין היתר הפועל לאכול. מהמלאכה בה הוא עוסק, אמר רב נחמן, אמר רבא ברבוע, פועלים עד שלא הלכו שתי וערב בגת, הדין שהם אוכלים ענבים, אבל ואין שותים יין. הוא ומבאר רש"י, שדרכן הייתה להטיל ענבים על הגת, והם היו דורכים ברגליהם על הגת. ועד שלא ילכו הפועלים שתי וערב, אין מלאכתם ניכרת ביין, אלא בענבים בלבד. ולפיכך, בשלב הזה, אין הם שותים יין עדיין, כפי שתאמר המשנה הבאה, כי זה נחשב שהם עושים במין זה ואוכלים במין אחר. אבל, משילכו הפועלים שתי וערב בגת, אז מלאכתם ניכרת גם בענבים וגם ביין, והדין שהם אוכלים ענבים ושותים יין. ואומרת המשנה. פועל שהיה עושה את מלאכתו בתאנים, לא יאכל בענבים. ואם היה עושה מלאכתו בענבים, לא יאכל בתאנים. אבל מונע את עצמו עד שמגיע למקום של יפות ואוכל. זאת אומרת, שהוא יכול להתאפק ולא לאכול, עד שהוא מגיע למקום ששם יש פירות יפין מהן מותר לו לאכול, ומהן הוא אוכל את כל אכילתו. וממשיכה המשנה, וכולם לא אמרו, אלא בשעת מלאכה. שהיתר האכילה הוא רק כשהוא עוסק במלאכה, ולא שישב לו ויאכל, ויאמר הרי מנעתי עצמי עד כאן, ולא ביטלתי לאכול, אז עכשיו אני אעשה ההפסקה ואני אשב לי ואוכל. אבל, אומרת המשנה, משום השב אבדה לבעלים, כן אמרו שפועלים אוכלים בהליכתן מאומן לאומן. דהיינו, משורה אחת של הכרם לשורה אחרת, דהיינו, כשגמרו שורה זו, והם הולכים להתחיל בחברתה, אז אף אגב שבאותו זמן הם לא עוסקים במלאכה, התירו להם לאכול מהתוצרת, מפני שהדבר נוח לבעל הבית. ועל אותו עיקרון התירו להם לאכול ובחזירתן מן הגז, כאשר הם חוזרים אל הכרם ריקים, כדי להביא נגלה נוספת של ענבים. הוא מסיים את המשנה, ובחמור כשהיא פורקת. והגמרא תסביר מה הכוונה. ואומרת הגמרא, בעיה להו, נשאלה להם השאלה הבאה, פועל העושה את מלאכתו בגפן זה, מהו שיאכל בגפן אחר? מסביר רש"י, האם מותר לו? שיקוץ אשכול של גפן יפה, וילך למקום שהוא עושה שם את מלאכתו, ויאכל אותו שם. ומבארת הגמרא את צדדי הספק. האם מאמין שאתה נותן לכליו של בעל הבית בעינן, צריך שמאותו מין יאכל הפועל, והאיכה, והרי הדבר הזה מתקיים. או דילמה או אולי, ממה שאתה נותן לכליו של בעל הבית בעינן, צריך שתאכל רק ממה שאתה בפועל נותן עכשיו לתוך כליו של בעל הבית, והלאיכה. והרי זה לא מתקיים. ותמהה הגמרא על עצם הקושייה, שהרי פשוט שפועל שעושה בגפן זה יכול לאכול מגפן אחר. מפני ואם תמצא לומר שפועל שעושה בגפן זה לא יאכל בגפן אחר, אז שור במחובר איכי אכיל. כיצד שור יכול לאכול, והרי מלאכת שור היא במחובר, ולעולם אי אפשר לו לאכול מהגפן שהוא עושה בה את המלאכה כרגע, שהרי השור קשור לפני העגלה. והבוצרים עושים את מלאכתם בגפן שמקבילה אצל העגלה, והם קוטפים מהגפן ונותנים בה עגלה. כך שלעולם השור לא יכול לאכול מהגפן שנמצאת לידו, מפני שהגפן בה נעשית המלאכה נמצאת מאחוריו. עונה על כך אמר רב שיש אברי בנו דרב אידי, שהדבר אפשרי כאשר מדובר בסרחה, בזמורה ארוכה מאוד, שהפועלים בוצרים ממנה את הענבים, ואותה זמורה מגעת עד לפני השור וממנה הוא אוכל. כך שנשאלת השאלה, פועל העושה בגפן זה, מהו שיאכל בגפן אחר? וכדי לענות על שאלה זו, מביאה הגמרא שלוש הוכחות מהמשנה שלנו. תשמע, בוא שמע את ההוכחה הראשונה מהמשנה שאמרה, היה עושה בתאנים, לא יאכל בענבים. הוא מדייק את הגמרא, הא, אם המציאות הייתה תאנים ותאנים, דומיה באופן דומה דתאנים וענבים, הדין היה שאוכל. והיא אמרת שפועל העושה בגפן זה, אינו אוכל בגפן אחר. איך היא משכחת לה? אז על איזה מציאות דיברה המשנה? דוחה את ההוכחה אמר רב שיש אברי בנו דרב אידי שניתן לומר שמדובר במודלט. ניתן לומר שהמשנה דיברה על מציאות שהגפן מודלט ומעורבת בתאנה, והפועל עוסק להפריד ביניהם. ולמרות שהוא עוסק בשני המינים, רק מהמין אותו הוא קוטף ונותן לתוך כליו של בעל הבית, מותר לו לאכול. אבל במקרה המקביל, כאשר תאנה מודלט על גבי תאנה, מותר לפועל לאכול גם מהתאנה ממנה הוא לא כותב פירות, מפני שמדובר על אותו המין. וממשיכה הגמרא תשמע, בו שמע הוכחה שנייה ממשנתנו שאמרה, אבל מונע את עצמו עד שמגיע למקום היפות ואוכל. סוף ציטוט. ומדייק את הגמרא. והיא אמרת שפועל עושה בגפן זה ואוכל בגפן אחר, נייזל ונייטי ונאכול. למה הוא צריך להתאפק ולמנוע את עצמו עד שהוא מגיע למקום היפות? שילך לשם, ויקטוף משם פירות יפים, ויביא אותם חזרה, ויאכל אותם במקום שבו הוא עושה את מלאכתו. אלא מכאן הוכחה, שפועל שעושה בגפן זה, לא אוכל בגפן אחר. דוחה הגמרא, הטעם, שם הסיבה שהוא צריך להתאפק עד שהוא יגיע למקום היפות ולאכול שם, זה משום ביטול מלאכה, וזה לא קמיבאי אלן. על מציאות כזאת לא שאלנו, שהרי ברור. שאסור לו ללכת לקטוף ולחזור לאכול כאן, שהרי ביטל בהליכתו ובחזירתו. כי כמי באי אלן, אלא אנחנו התקשינו, היכא, במקרה, דאיכא אשתו ובניו, שיחד איתו, יש את אשתו ובניו שלא נזכרו אצל בעל הבית, והם יכולים להביא לו את הפירות מהגפן השנייה, ללא חשש של ביטול מלאכה. אז מה יהיה הדין במקרה כזה? ומביאה הגמרא תשמע, בו שמעו חכה שלישית ממשנתנו שאמרה, וכולם לא אמרו אלא בשעת מלאכה, אבל מפני השבע ודל הבעלים אמרו חכמים שפועלים כן אוכלים בהליכתן מאומן לאומן ובחזירתן מנהגת. עד לכאן הציטוט מהמשנה, אומרת הגמרא, סברוה אותם חכמים בבית המדרש שרצו לפשוט את השאלה. מדברי המשנה שצוטטו, שפועל המהלך בצורכי בעל הבית, כגון זה שהולך מאומן לאומן, משורת גפן זו לשורת גפן אחרת, כעושה מעשה דמי. עצם הליכתו נחשבת כמלאכה, ואמרה המשנה, ומשום השבע ודל לבעלים הוא דאכיל, שרק משום שתקנו חכמים, שנוח לבעל הבית שהפועל יאכל בשעת הליכתו, הדבר מותר, אבל מדאורייתא לא אכיל. מדין תורה, אסור היה לו לאכול בשעת ההליכה, מפני שהליכתו מתייחסת אל הגפן שאצלה הוא הולך, אבל אכילתו היא מהענבים שהוא קצץ מהגפן שהוא יצא ממנה. עלמא, תאמר ותוכיח מכאן, שפועל העושה בגפן זה, אינו לא אוכל בגפן אחר. דוחה הגמרא את ההוכחה שלא כך הסבר המשנה, אלא לעולם אי מלאך ניתן לומר, שפועל העושה בגפן זה, אכן אוכל בגפן אחר, ומהלך לאו כעושה מעשה דמי. ופועל ההולך משורה לשורה, זה לא נחשב שהוא עוסק במלאכה באותו זמן, כך שאם חכמים לא היו מתירים את האכילה מפני השבת אבדה, אז מדין תורה אסור היה לו לאכול. אי כדאמרי, יש גרסו את מהלך ההוכחה מהציטוט מהמשנה באופן הבא, שהמשנה אמרה, וכולם לא אמרו שיש יותר לפועל לאכול אלא בשעת מלאכה, אבל מפני השב אבדה הבעלים אמרו, שפועלים אוכלים בהליכתן מאומן לאומן ובחזירתן מנגת. ועל כך סברו החכמים בבית המדרש שרצו לפשוט את שאלתנו מציטוט המשנה, שפועל המהלך לאו כעושה מעשה דמי. הוא לא נחשב כעושה מלאכה, והיינו תמה ולכן מדאורייתא לא אכיל מהפירות, משום דלאו כעושה מעשה דמי. ומזה נדייק, הא אם הוא היה עושה מעשה, כגון אם הוא היה נושא בכתף והולך מגפן זו לגפן זו, אכיל מדאורייתא. אז מדין תורה מותר היה לו לאכול מהגפן, עלמא תאמר שמכאן נוכיח שפועל העושה בגפן זה אוכל בגפן אחר. שהרי הוא אוכל מהגפן שיצא ממנה, כאשר הליכתו זה לצורך הגפן שהוא הולך אצלה. דוחה הגמרא שלא ניתן להוכיח כך מלשון המשנה, כי לעולם אי מלאך ניתן להסביר את המשנה באופן הבא, שפועל העושה בגפן זה הדין שהוא אינו אוכל בגפן אחר, ולכן מדין תורה, אסור לפועל לאכול מפירות הגפן שיצא ממנה, כאשר הליכתו היא לצורך הגפן שהוא הולך אצלה. אבל התירו לו חכמים לאכול בדרך מפני השבע ודל הבעלים, הפכנו דף ומהלך כעושה מעשה דמי. שהתירו חכמים את האכילה בשעת ההליכה, רק משום שהדבר נחשב לפעלים כהשבת אבדה. ציטוט מהמשנה, ובחמור כשהיא פורקת. דהיינו, שהחמור יכול לאכול מהמסע שהיה לה בשעה שפורקים אותו ממנו. ועל הבנה זו שואלת הגמרא, כשהיא פורקת, מהיכן אכלה? הרי את כל מסעה פורקים ממנה בבת אחת והולכים. מבארת הגמרא, אימה. תאמר שהכוונה במשנה לא כשהיא פורקת, אלא עד שתהא פורקת. שכל זמן הליכתה יכולה לאכול הבהמה מהמסוי שעל גבה. מביאה הגמרא סייעת על ההסבר הזה, תנינא את נו הבנן. את דין המשנה שנינו בברית הבאה שאומרת, חמור וגמל אוכלים מהמסוי שעל גביהן, ובלבד שלא ייטול את המסוי בידו ויאכילם. עד לכאן דף צדיק א'.